סולם מז'ורי, נניח נתחיל מסול מז'ור, מוד זה, אוקיי? אוקיי, זה סולם מז'ורי, סול מז'ור. אז זה סול מינור למשל. עכשיו, זה הלוך חזור. זה יכול להיות לך טוב אם תעשה את זה דווקא בשלישיות, זה שלוש על כל מטר, כי זה גם ירחיב לך את האצבעות. אני יכול לעשות לך את זה באופן יותר קל, אבל זה ירחיב לך את האצבעות, זה יהיה לך גם טוב לאקורדים לעשות את זה יותר...